שלום. לפני שאנחנו מתחילים, דיברתי עם חברות וחברי הפאנל, ואנחנו מבטיחים שזה יהיה דיון ברמה אירופאית. הרפרנס שלנו לדיון הזה זה תוכניות טלוויזיה שמשודרות בשעת הצהריים בצרפת, ולכן לא יהיו התפרצויות ולא תהיה התנהגות לבנטינית בוטה. חברים, אתם הולכים להשכיל, ואתם מתבקשים להיראות מעוניינים בדיון שקורה פה בכל השלבים. במידה שמישהו לא יעשה את המבט הרציני של אנחנו נאלץ להוציא אותו מהאולם. תודה. קודם כל, שלום, ברוכים הבאים, תודה רבה שהזמנתם. בואו נציג את חברי הפאנל, קודם כל את הנשים המכובדות. רחוקה ממני דקלה דיין זילברשטיין, סמנכ"ל שיווק בלינקדאין, המכונה גם ב... אני לא מבין למה הלינק לא נפתח לי, שכחתי את הסיסמה וכן הלאה. קרובה אליי, רונית ארבל, אשת יחסי ציבור, מנהלת אישית מהמוכרות ומהמצליחות שיש, רונית ארבל. שם החיבה שלה זה רונית, אני מוכן לספר על התעללות, רק תכניסי אותי לשבעה ימים או שבעה לילות. כאן נמצא איתנו גם מנהל גלגלץ, המכונה גם, אבל אני לא מבין, יש בזה דרבוקות, למה זה לא נכנס לפלייליסט, נדב רביד. רחוק ממני יושב האיש המפיק המוזיקלי, המשפיסט, והאיש שמכיר את המילה יותר טוב מכולם, את המשפט יותר טוב מכולם, אחי, אנחנו משלמים שוטף פלוס 240 והצ'ק בדואר, נוי אלוש. ויש לנו כאן גם את דיוויד פרידמן, הוא מומחה בתחומי השיווק והניו מדיה מהקריה האקדמית אונו. אז בקיצור, בשבילך זה עוד יום בעבודה. אני לא יכול לקרוא לזה עבודה, כי זו לא עבודה, זה לא הדיי ג'וב שלי, בטח יש פה מוזיקאים שיש להם דיי ג'וב, אז זה לא הדיי ג'וב שלי. והפאנל שלנו הוא בנושא ארגז הכלים הדיגיטלי. בואו קודם כל שכל אחד ידבר קצת על עבודתו. רונית, את רוצה לספר קצת על העבודה שלך? מה את עושה? אוקיי, שלום לכולם. לי יש משרד יחסי ציבור, מהמובילים בארץ, בתחומו. אני מנהלת אומנים מהמובילים בארץ ותחומם, עברי לידר, אברהם טל, מוקי, היהודים, אתניקס. אני שותפה ביבוא של אומנים בינלאומיים לישראל, ועושה יחסי ציבור לאומנים בינלאומיים שאני לא שותפה להבאה שלהם. יש עוד מלא דברים, כן? בסבבה, זה נשמע מכובד. ואני עושה כמובן גם יחסי ציבור באופן שוטף לכל מיני פרויקטים, להפקות, לאירועים עירוניים, לפסטיבלים גדולים. ואני גם זו שחיברה את הקריה האקדמית אונו לזאפה, ובזכות הדבר הזה מתקיים הערב הזה היום. יפה. אני אחשוב עלייך כשאני אוציא חשבונית. דקלה? אם תרצה שאני אנהל אותך, החשבונית שלך תהיה יותר גבוהה. ועדיין יגידו לי שהצ'ק בדואר. דקלה, לינקדאין. היי, אני סמנכ"ל השיווק בחברת לינקדאין. לינקדאין בעצם זה החברה המובילה בארץ להפצת תוכן מוזיקלי. אנחנו קיימים שש שנים, שבמהלכם בעצם הפכנו להיות הצינור המרכזי להעברת תוכן. בעצם כל האנשים שיושבים פה בפאנל מחוברים עלינו, כל אחד מהצד שלו. אנחנו כלי להפצת סינגלים, ככה התחלנו, עברנו גם לאלבומים, להפקות מחול שמגיעות לכאן. בעצם כל תוכן חדש או מעניין או משמעותי שצריך להפיץ אותו לתקשורת עובר דרכנו. אנחנו עושים את זה בצורה דיגיטלית, לכל איש מדיה יש את הכתובת שלו, נשלח עליו מיני סייט עם כל התוכן בצורה שנוח לו לעבוד איתה. וזהו, אנחנו עושים עוד כל מיני דברים מסביב, פרויקטים מיוחדים שאנחנו עושים על מנת לעודד יצירה ישראלית, ועוד כל מיני הפתעות בדרך שאנחנו מקווים שנוכל לספר עליהן בשנה הקרובה כבר. יפה. עכשיו אתה צריך לקום ולהגיד, אני בגלגלץ, כאילו, צריך להציג את עצמי, אבל לא. אבל בוא תספר קצת על העבודה שלך בגלגלץ. וגם ההיסטוריה שלך, ממקמי רדיו הקצה, מפיק מוזיקלי, מוזיקאי. בהקפאה כרגע. אוקיי. אז אני התחלתי בעצם כחייל בגלי צהל, שירתתי שם שלוש שנים, נשארתי עוד שנה כמגיש
ואחר כך, אחרי שעשיתי סיבוב קצת בחוץ לארץ וחזרתי לארץ, התחלתי להגיש תוכנית של מוזיקה אלטרנטיבית בגלגלץ, משנת 99 עד 2011 ביחד עם קואמי, אולי אתה מכיר אותו? לא נתקלתי בשם הזה בחיים. כדאי לך, אולי יש לכם כמה עניינים משותפים. ואחרי שהחליטו להוריד את התוכנית שלנו מהאוויר בגלגלץ, אמרנו שזו הזדמנות להקים תחנת רדיו אינטרנטית, וזו הייתה התחלה של הקצה, שחוגגת 4 שנים בימים אלה. ולפני, כן, גמרי. ולפני שנה וקצת התחלתי לנהל את גלגלץ. אני עוד מנסה להבין מה זה אומר בעצם. המון אס-אמסים ממירי רגב. דווקא לא. יש לנו אנשי קשר. הוא מעסיק דובר. כן. ואני בעיקר מנסה בכהונה שלי לנסות להפוך את גלגלץ למשהו שמצפה לעתיד ולמה שהולך לקרות בתחום הרדיו בשנים הבאות, וזה מה שאני רואה בתור המשימה הכי חשובה שלי. נוי? כן. מה, עבדת בלילה? אתה כל הזמן באולפן, בלילות. כן, לא, זה בבית, אבל זה עדיין עבודה, איכשהו. אז אני נוי, גם שנים בתעשייה, כל פעם מכיוון אחר, לפעמים כמוזיקאי, לפעמים כעיתונאי. בימים אלה אני עובד בעבודות שכאילו אף אחד לא יודע להגדיר מה בדיוק אני עושה, אבל בגדול אני גם כותב בוואלה ובפנאי פלוס על מוזיקה, אני גם מביים פרסומות, מביים וכותב פרסומות אינטרנט לחברות מסחריות, עושה הרבה הפקות מוזיקליות לכל מיני חברות, עובד בחברת בלוסטון, שזו חברת יבוא אומנים מחול, ואני מייעץ שם מבחינת תוכן ושיווק, עובד הרבה גם עם רונית המלכה על הרבה דברים. וגם לאחרונה התחלתי לשדר בגלגלץ, בזכות נדב, בימי חמישי ב9 בערב, יש לי תוכנית פופ ודנס שעתיים כל שבוע, שגם שם אני מנסה להביא גם את האהבות שלי במוזיקה, וגם לארח אמנים ולקדם את הסצנה בארץ מהמקום שאני מאמין בו, שזה הפופ. דיוויד. אז קודם כל, הדיי ג'וב שלי זה בכלל אינטרנט והייטק, משם המומחיות בשיווק הרבה מאוד שנים, מעל 20 שנה, מומחיות בתחום השיווק באינטרנט והייטק ובכלל. אבל אני גם מוזיקאי שלא מתפרנס עם מוזיקה, אז זה מכנה משותף להרבה מוזיקאים. ומה שאנחנו עושים פה בעצם, באונו, נותנים בעצם לסטודנטים, אפשר להגיד, להרכיב משקפיים אחרות שיראו את העולם העסקי. זאת אומרת, אנחנו מלמדים אותם בעצם שיווק ופיתוח עסקי למוזיקאים, כחלק מפרויקט מר שהם עושים פה בשנה האחרונה, על מנת בעצם שיקבלו כלים איך להתמודד באמת עם העולמות שאנחנו מדברים עליהם כאן, והכלים החדשים, ולהיות מעודכנים ולצאת לעולם, וזה לא פשוט, כי הם לא תמיד רואים את העניין הזה בחלקם שפה, יעידו על זה שבהתחלה יש התנגדות, קודם כל בכלל, למה מוזיקאי צריך להתעסק עם העולם העסקי. וחי איך להתמודד. אז אנחנו כבר מההתחלה רוצים לתת להם שיצאו לעולם עם בעצם כלים משמעותיים וידעו להתמודד עם אנשי המקצוע שפה. יפה. כמה מכם מוזיקאים, אגב? די הרבה. יפה. טוב, אז קודם כל בואו תגידו כל אחד בדרכו. אתה מצלם אותי? לא. מה? אינסטגרם? זה חלק מהזה, אני עושה. סנאפצ'אט? סנאפצ'אט. גם אני עכשיו חזק בסנאפצ'אט. התחלתי לכתוב המון דברים עם המילה, עם האות טף, המון פעמים בסוף. אני מת, לא משנה. כשמוזיקאים באים לעבוד עם קול, למעשה, רוב האנשים שנמצאים כאן, לא הייתה להם קריירה גם עם כל העולם הזה, הדיגיטלי, לא היה מתקיים כמו שהוא מתקיים היום, אבל בעולם הזה של כל הכלים הדיגיטליים, רשתות חברתיות וכן הלאה, איך אמורה להיות נקודת המפגש של המוזיקאי, של האנשים שרוצים לעבוד ולהתפרסם ולפרסם את המוזיקה שלהם, סליחה, לפרסם את המוזיקה שלהם ולהתפרסם, אמורים להתנהל מול אנשי המקצוע, כל אחד מנקודת המבט שלו. מה? הגעתי אלייך, אמרתי לך, רונית, אני רוצה שכולם ישמעו את המוזיקה שלי. איך אני צריך להתנהל מולך? אני צריך להגיד לך, אני רוצה 1, 2, 3, 4, אלה המטרות שלי, תשיגי לי את זה.
זה מאוד מורכב, זו שאלה מאוד מאוד מורכבת. זה לא שאלה שאתה לא מגיע אליי ואתה אומר, רונית, אני רוצה. אתה קודם כל צריך להניח איזשהו תוכן על השולחן. צריך להבין מי אתה, מה אתה, מה התוכן המוזיקלי שאתה עושה, מה היצירה שלך. הרבה מאוד אנשים מגיעים היום רק עם סינגל אחד. אני לא חושבת שזה נכון. לא כמוזיקאי ולא לא כתעשייה. צריך להבין שנייה אחת מה המסלול, מה הציר. וההתמחות שלי בשנים האחרונות היא בכלל לא באומנים חדשים. ההתמחות שלי היא לקחת אומן שנמצא במקום מסוים בדרך שלו ולהוביל אותו לצמרת של תעשיית המוזיקה בישראל. ואני לא סתם אומרת תעשייה, כי זה חשוב מאוד המוזיקה, אוקיי? התוכן המוזיקלי מאוד מאוד חשוב בכל הפנים, בכל הפלטפורמות, בפלטפורמות המסורתיות, שזה גלגלץ ותחנות הרדיו אחרות, בפלטפורמות הפחות מסורתיות, שזה האינטרנט והרשתות החברתיות. אבל לפני הכל והכי חשוב זה שהתוכן הזה יוכל לעבוד ושהאומן ידע שיש מאחורי זה גם תעשייה. זה לא סתם נקרא תעשיית המוזיקה. המרכיב הכלכלי בתוך העולם הזה הוא מרכיב מאוד מאוד חשוב. אחת ההתמחויות שלי ברמת הניהול היא למנף את זה. והכלים הם כלים רבים מאוד, רבים מאוד. עכשיו, יכול להיות שבסופו של הפאנל הזה תהיה טענה שתבוא ותגיד, אפשר בלי הרדיו המסורתי, אפשר בלי, אני אומרת, חד משמעית, אי אפשר. הרדיו המסורתי וגלגלץ בספציפית, הם כלי עבודה מאוד מאוד חשובים לאומן. זה לא שאתה לא יכול להצליח בלי, אבל אם אתה רוצה להיות בקודקוד של תעשיית המוזיקה, אתה צריך להשתמש בכל הפלטפורמות. נוי, אתה לא, ממש לא היית צריך רדיו כדי להצליח. לא, אני חושב שרונית צודקת בחלק מהדברים שהיא אומרת, כאילו, היא צודקת. כי כל הקטע הזה של האינטרנט, למרות שבאמת, כאילו כשאני גיליתי אותו, אז הפכתי אותו לכלי נורא חשוב, והיום זה באמת הפך למשהו שכולם משתמשים בו, אני חושב שזה סוג של פיקציה. כמו שתמיד אני אומר ללקוחות שהם אומרים לי, אנחנו רוצים וידאו ויראלי, אומר להם, עד שהוא לא יהיה מוכן, אז אני לא יכול להגיד אם הוא ויראלי או לא, אני לא יכול לעשות לכם משהו שיהיה ויראלי, כי אני עוד לא יודע אם זה יהיה ויראלי או לא. וזה בדיוק העניין, שאנחנו היום בתקופת מעבר כזאת, שאתה צריך לשלב בין כל הגורמים. זה אחלה שיש לך שיר באינטרנט שמביא מיליון צפיות או 2 מיליון צפיות. השאלה היא מה אתה עושה איתו. אם אתה מביא, אם מגיע איזה מנהל שלוקח אותך להופיע במועדונים בהופעות פריצה בתור התחלה, אם מגיע מישהו שאומר לך בוא ניקח את השיר שלך ונמכור אותו לקמפיין, אם מגיע מישהו ואומר לך אוקיי סבבה יש לך 2 מיליון צפיות, אני יכול לבוא ולעזור לך ונעשה מזה קריירה. כי היום כל אחד שמצלם את החתול שלו יכול להביא מיליון צפיות ולהפוך לכוכב ויראלי לחודש. השאלה היא מה אתה עושה עם זה אחרי זה. אני חייב להגיד לכם שגם הדור החדש, כאילו נגיד אפשר לחשוב נגיד שחבר'ה כמו סטטיק ובנאל, מה הם צריכים את הרדיו? מה הם צריכים את גלגלת? הם מביאים 16 מיליון צפיות, מופיעים כל הארץ, עושים מלא כסף, עושים קמפיינים עכשיו, כאילו חיים על הזה, אבל בתכלס, כשאתה מזמין אותם לבוא להתארח בתוכנית שלך בגלגלת, מה שתרצה, ובוא נעשה ככה, ונביא נגנים פה, ונעשה ככה, כי זה הכבוד, הם עדיין צריכים את הדבר הזה בשביל לעשות את השלב הבא, בשביל שאחרי זה גיא פינס יבוא וירצה לעשות עליהם כתבה, בשביל שיבוא אחרי זה 7 לילות, וירצו לסקר את זה, כי לפעמים גם במדיה המסורתית יש קטע כזה שאומרים, זה אחלה שאתה מצליח באינטרנט, אבל כל עוד זה לא ברדיו, שלא כאילו נעצת משהו במדיה המסורתית, אז אתה לא באמת נחשב, כי באינטרנט כל אחד יכול היום. אז נוצר איזה מצב כזה שזה אחלה שיש לך מלא צפיות באינטרנט, וזה אחלה שאתה מצליח, לא משנה גם אם זה בשטח, אבל אם לא תצליח תרגם את זה באמת להיות נחשב גם באותה מדיה מסורתית, או גם כאילו לייצר לך איזה המשך לעתיד, אז זה לא באמת שווה. אתה יכול להיות חודשיים הדבר הכי חם, ושיהיה לך את הלעיתים ברבי ולא יודע מה. אבל אחרי חודשיים, ואני הייתי אגב במקום כזה, היה לי להיט שהיה להיט הכי גדול במדינה, ועשיתי ממנו מלא כסף, וחצי שנה הופעתי בכל הארץ, ואחרי זה הוצאנו שיר, אף אחד לא הקשיב לו, והתפטרתי מהעבודה, והייתי בלי שקל על התחת. החזיק אותי שנתיים הכסף מהשיר ההוא. אז כאילו, אז הבנתי באיזשהו מקום, שאם אתה רוצה להישאר בתעשייה הזאת לאורך זמן, ואתה רוצה באמת כאילו לפתח משהו שיחזיק אותך לאורך שנים, אתה חייב לדעת לשחק בין כל המקומות. האינטרנט לא, עצמו לא רק מספיק. נדב, זה משפיע כשיש מיליון צפיות, והשיר מגיע אליך? קודם יש מיליון צפיות, אז זה יצא כסינגל. זה איכשהו משפיע על ההחלטה אם להשמיע או לא?
קודם כל, אם אתה מזהה שיש איזשהו שיר שהוא להיט והוא קורה, ואנחנו בגלגלץ מקבלים את זה מכל מיני אינדיקציות, בין אם זה משהו שמגיע מהרשתות החברתיות, בין אם זה חיילים שמבקשים וכן הלאה, אז לא תמיד אנחנו מחכים שהוא יצא כסינגל ואומרים, אוקיי, בואו נכניס את זה, אם זה קורה ורלוונטי. מצד שני, צפיות ביוטיוב זה לא תמיד מדד אמין, כלומר, יש המון זיופים וקניות של צפיות ביוטיוב, שאתה לא תמיד יודע כמה מתוך הקניות האלה הן אמיתיות ומה לא אמיתי, ולפעמים אמנים עושים את זה לא כי הם רוצים לזייף, אלא כי הם רוצים שהשיר שלהם יופיע יותר בפיד, ולפי זה הם מזייפים את המספר צפיות. אני רוצה אבל לומר משהו, הרבה דברים אמת בעניין הזה, אבל לתת משהו קצת בקונטרה למה שנוי אומר. מצד אחד, אז זה נכון שאנחנו חיים באיזשהו עידן ביניים כזה, שאתה עדיין צריך את החותמת של המדיה המסורתית, בין אם זה גלגלץ או שבעה לילות, ולא משנה אם בסופו של דבר, נכון, גלגלץ היא תחנה הכי מואזנת, אבל רוב הציבור לא מקשיב לגלגלץ. אם אתה מסתכל על זה, אז לפי TGI, אז 35% זה אחוזים מדהימים לתחנת רדיו, אבל עדיין יש לך 65% שלא מקשיבים. כנה לגבי ידיעות אחרונות. אבל כן, זה נותן את החותמת הרשמית הזו. מצד שני, אומן חדש שרוצה לבסס את כל האסטרטגיה שלו על להגיע לרדיו, וכל מה שהוא עושה זה רק לשלוח שירים לרדיו ולא עושה שום דבר אחר, זה גם בעיה. זאת אומרת, זה קצת נידון לכישלון, אלא אם כן השיר הוא משהו שלא שמענו 50 שנה. העניין שזה לא אסטרטגיה, זה בדיוק מה שבאתי להגיד, וגם לעניין של שאני מתפרץ, אבל יש אומנים שזו אסטרטגיה שלהם. זה לא אסטרטגיה, זה טקטיקה, ויש הבדל קשה. כי בסופו של דבר מה שחסר, מה ש נוי בעצם למד את זה על בשרו, בעצם, מה שהוא אומר, שלא הייתה לו אסטרטגיה מההתחלה. כי אם הוא התפטר מעבודה בלי לדעת לאן הוא הולך, אז אנחנו בבעיה. זאת אומרת, כאומן. ובסופו של דבר, מה שאומן צריך כלי, הוא כאילו הדיגיטלי, נכון, קיים, וזה משנה את העולם, ואכן משנה. אבל דווקא בגלל זה, שהעולם נהיה הרבה יותר מורכב. אתה לא, פעם, חתימו אותך חברת תקליטים, מי שמכיר, אין דבר כזה, וזהו, נכון? שחקת אותה והם דאגו להכל, כי הם היו, עשו בנו את האסטרטגיה שלך. בעיקר לקחת את הכסף. בסדר, אני איתך, לגמרי. אם זה הצליח בעיקר. נכון. ואז גם מיינסטרים עבד דברים מאוד, והם קבעו את הטעם של הקהל, וזה סיפור אחר. אבל בסופו של דבר, אומן היום, באינדי, ברובם מתחילים בצורה עצמאית, בסופו של דבר צריכים להבין שהכלי הזה, אסטרטגיה, מילה נורא גדולה, נורא מהעסקי, ולא מתחברים אליה, רובם. מעריך שאף אומן לא בעצם אמר, יש לי אסטרטגיה, אבל אם תחשבו ככה, מה הדבר הגדול, מה אני רוצה להשיג, בסופו של דבר, איך אחר כך יכול להסתדר הרבה יותר בקלות, כי אתה יודע לאן לחתור. אני ארשה לעצמי, דוגמה, מורן מגל פה, מכירים? The Voice, תקומי? לא. זוכרים? מורן מגל, איזה שיר זה היה? פויזן. פויזן וזה, אוקיי. אז The Voice פה בארץ פחות שמעו אותה, נכון? מכיר אותה ככה, יצא לי ככה להתחבר עם מורן לא מזמן. ובעצם, באתי עם הגישה הזאת, אסטרטגיה. אז נכון שבארץ פחות מכירים ופחות הצליחה אחרי The Voice, אבל בקרוב הולכת לחתום עם לייבל בגרמניה, מופיעה באירופה. אז יש אסטרטגיה, מבינה שקהל היעד נמצא במקום מסוים, נבנית אסטרטגיה, יש מחשבה, ואז עושים את הדרך ואפשר להצליח, למרות שזה נראה שנורא קשה. אז יותר קל להצליח, יודעים מה לעשות. זה כלי בעיקר לקבל החלטות, ואז לא עושים את הטעויות שנאמרו פה, אני חושב אגב שגם לשקל. הרבה מאמנים לא פריירים, אני יוצא לדבר עם הרבה אמנים וגם חבר'ה שגם קולגות וכאלה, וזה מדהים לראות, יש להם כבר סטוק של איזה 20 שירים, שזה מיועד לשוק הזה בחול וזה מיועד לשוק הזה, והם עושים את הקליפים לבד, ופתאום אתה יכול להגיד, וואלה, הוא שולח לך משהו, וזה לא קורה עם זה שום דבר בארץ, ואתה אומר איזה מסכן ואיזה זה, ואז אחרי שבועיים הוא אומר לך, בוא נחתימו את השיר שלי באיזה, ופתאום אתה רואה את הקליפ שלו עם איזה 100,000 צפיות. אז אני חושב שכאילו, הדור החדש, אמרת אין אסטרטגיה ואין זה, כאילו, יש כאילו חבר'ה שאתה לא מאמין, שזה כאילו, שהם גם מוזיקאים שמתעסקים כל היום במוזיקה, אבל חלק גדול מהיום שלהם, מאותם שעות שהם באולפן, זה גם לשבת ולבנות סוג של אסטרטגיה, כי הם יודעים שהשוק שלהם יכול להיות גם בחול, זה לא רק הארץ. אני חושב שאפרופו המעבר הזה מעידן ישן לעידן חדש, אז התקופה שאנחנו חיים בה היא עדיין גם תקופה של שאריות של החלומות של תעשיית המוזיקה, שאתה תשב בחדר ותקליט משהו, ואז יגלו אותך, ואז יהפכו אותך ויקחו אותך ויעשו אותך הכוכב.
כשבעצם היום זה לא עובד, היום אתה צריך להיות one man show, לא רק במובן של להפיק לבד את המוזיקה ולאבד אותה ולעשות לה מאסטרינג ומיקס, אלא גם להיות הבוקינג אייג'נט של עצמך וגם המנג'ר והכל. זאת אומרת, אנשים צריכים להיות הרבה יותר מיינדד לדבר הזה ולא רק להתעסק בחלום וביצירה. חלומות זה דבר טוב, אני עדיין חולם שאני אבקיע בדקה ה-90 בדרבי מול מכבי וערוץ לשער 7 והוריד את החולצה. חלומות זה דבר טוב. תגידי, שאומן מגיע... אני רוצה רק להוסיף... תוסיפי, אבל יש... שתי נקודות קטנות, ממש קטנות. אוקיי. דבר ראשון, אני מאוד מסכימה עם מה שנאמר כאן, אני חושבת שיש הרבה נקודות התחלה, שכל אומן, בהתאם למי שהוא והתוכן שהוא מביא וקהל היעד שהוא מייעד להגיע אליו לפחות בשלב הראשון, הוא צריך להתחיל משם. אחר כך הוא יצטרך להשתמש בכל הכלים שנמצאים לו בתוך הארגז הזה שעליו אנחנו מדברים, שזה הרדיו והדיגיטל וכל המקומות האלה. וזה מאוד מאוד נכון לגבי הדור הצעיר, שהעולם שלו הוא אחר לגמרי. חברות התקליטים הם משחקות תפקיד הרבה יותר קטן, והם חייבים באמת לדעת להיות hands on לגבי מה שקורה איתם, כי בהתחלה גם התקציב שלהם לחלק ל... המון אנשי צוות שיהיו איתם בתוך התהליך הזה הוא יחסית קטן. הם צריכים להיות שם בשליטה לפחות בהתחלה, עד שהם כבר מספיק גדולים כדי לחלק את העוגה הזאת שהם מרוויחים מכל מיני פלטפורמות שונות לאנשי מקצוע. כמה שירים יוצאים ביום? דקה, זה לא שונה משום דבר שהיה לפני זה. היהודים עשו בדיוק את אותו דבר וסחבו קוליסות בדיוק אותו דבר ומשינה התחילו אותו דבר, זה לא שונה. אומן מתחיל צריך לשים את כל מה שיש לו בכל צורה ובכל דרך. נכון שהיום חברות התקליטים הם פחות ויש לך את הלייבל שלך וכו' וכו', ואתה גם יותר חכם לעניין הקביעה של האחוזים שלך אל מול כל המערכות, ואתה לא נותן שיגנבו אותך ואתה לא נותן שיתפרו אותך. תתפלאי. הכל נכון, דקה. תתפלאי. הכל נכון, אבל תמיד משחר ההיסטוריה, אומנים היו צריכים לעבוד מאוד קשה בתחילת דרכם, עד שהמערכת עטפה אותם ולקחה אותם והמשיכה איתם את הדרך. ההתחלה היא תמיד מאוד מאוד קשה, אתה צריך להיות מאוד דדיקייטד, אתה צריך בעיקר להביא תוכן חזק ולא תוכן שקיים. אתה צריך להביא את הפטנט, את פטנט היוניק שלך. אתה לא יכול להישמע כמו זה או כמו זה או כמו זה, למרות שבזמר המזרחי ההוכחה היא שאתה יכול להישמע כמו וכמו וכמו ומאוד מאוד להצליח, אבל בשאר סוגי הז'אנרים אתה צריך להביא את הדבר שהוא יוניק שלך, וכשיש לך את היוניק שלך, בסופו של יום המערכת עוטפת אותך. על זה אני מאוד מסכימה. אני חושבת, תמיד באים ואומרים, ביחס לשאלה הבאה שלך, כמה שירים יוצאים ביום, אז תמיד מדברים על זה שאנחנו בתקופה שיוצאים פי 100 יותר שירים ממה שהיה לפני 20 שנה נגיד. אני חושבת שאנחנו מדינה שמייצרת המון מוזיקה. רונית, תקני אותי אם אני טועה. לכל אחד יש באמת את החלום הזה של להיות מוזיקאי. ותמיד אומרים, היה יותר קל פעם. אני לא בטוחה שזה כל כך נכון, כי יש לנו עכשיו, לאומנים יש הרבה יותר כלים באמת לבוא ולפרוץ החוצה, בלי להיעזר במקומות המקובלים. זאת אומרת, יש להם יותר הזדמנויות להצליח. דוגמה של סטטיק ובנה למשל, זו דוגמה מצוינת. אתה נכנס אליהם ליוטיוב לשיר שיצא שבועיים, לפני שבועיים, ויש להם כבר 5 מיליון צפיות. אבל מה זה רלוונטי? מה זה רלוונטי שיש להם 5 מיליון צפיות? שחצי מדינה לא שומע אותם. מה זה רלוונטי? רק כרגע שהם מגיעים לפלטפורמה מסורתית. זה נכון, אבל יש להם איזושהי דרך. זה לא נכון, זה תלוי בקהל יעד, הצעירים שמעו אותם. יש איזושהי דרך. האנשים האלה, יש להם משהו כמו 15 הופעות בשבוע. שזה, יש הרבה מאוד אומנים ששומעים אותם בגל גלץ, שאני לא בטוחה שהם מצליחים לעשות בוקינג או להזמין הופעות מכורות מראש בכזאת כמות. זה נכון שהחלום שלהם זה באמת לחמם את ג'ייסון דרולו ואחר כך גם להגיע לפלטפורמות, אבל זה חלק מהתהליך והדרך שהם עושים. אני לחלוטין לא סותרת את מה שאתם אומרים. אז אוקיי, אז הם עלו על סגנון שלא היה פה קודם בארץ, על רגטון, על הסגנון הזה, והם הצליחו לעשות את זה, והם צעירים והם נראים טוב יחסית בסטנדרטים של היום. תן, אתה יודע שחצי מהם תימנים. אני הייתי הסטנדרטים של פעם, היי, להיראות טוב, באמת. קשה לי עם הסטנדרטים החדשים, אבל לא משנה. אז הם עשו את זה נכון, ועכשיו הם מפורסמים, וזה לא כל כך משנה מבלי להעליב, אם יש להם שיר ברדיו או אין להם שיר ברדיו, מכיוון שאפילו הפרודיה עליהם, שזה אור ברווז, הצליחה והפכה להיות להיט ויראלי, ואולי כל הכלים האלה הישנים הם באמת, באמת מיותרים. איך מייצרים בולטות? איך אומן מגיע ואומר, אוקיי, יש לי קול יפה,
היי, שמעתי את זה מרוב בני המשפחה שלי, כי אנחנו תימנים, כולם יודעים לשיר. אבל באמת, איך מייצרים בולטות? תשמע, כל החדשים, האינטרנט, כמו שאמרנו, טוב עד נקודה מסוימת. באיזשהו שלב, אם אתה רוצה להשתדרג, או שאתה רוצה שתקיע אותך כל המדינה, ולא רק נגיד בני נוער, קהל של, לא יודע מה, 15 עד 25, אתה צריך מישהי כמו רונית שתיקח אותך ותעשה אותך כאילו אימפריה, שתביא אותך גם להורים שלי, שתביא אותך גם... אז כלומר, האינטרנט זה אחלה 16 מיליון צפיות, אבל זה רואים אותם ילדים, הלוך וחזור, הלוך וחזור, אבל תכלס יש באמת חצי מהקהל שלא יודע, מה שקורה עם סטטיק ובנאל נגיד, זה שיוצא עוד שיר ועוד שיר, ואז המדיה המסורתית מתחילה לקבל אותם קצת. פתאום גם אמא שלי שומעת את השיר הזה ברדיו, ופתאום כאילו רוצים אותם גם לתוכניות קצת יותר של אנשים קצת יותר בוגרים, וזה תהליך, ואמרת קודם שהחברות תקליטים מתו, זה לא נכון. הם עשו פה טריק נורא יפה, הם הפכו להיות חברות פאבלישינג, וחברות שגם לוקחות נתח מההופעות. 360. ובהופעות עדיין יש כסף, אני יכול לספר לך, ושיגידו מה שיגידו, ויש בתעשיית המוזיקה כסף. פשוט צריך מישהו שיקח את כל זה, ויקח את ההצלחה שלך, את הכישרון שלך, וידע למכור את זה לכל מקום. אני רואה אמנים צעירים שיש להם מנהל נכון, מישהו שיודע לעבוד איתם. הם תוכנים כמויות של כסף, אבל זה לא רק זה. הם תוכנים כסף ואחלה ועושים מועדונים והכל, אבל הם גם בונים אותם יפה. איך נכניס אותו, איך נעשה לו פתאום עם הדואט עם הזמרת הוותיקה הזאת, איך פתאום נכניס אותו לקמפיין, לא ניקח עכשיו כאילו 300-400 אלף שקל על הפסטיגל הקרוב, אלא וואלה, נגיד לפסטיגל, אם לא תשלמו 800 אלף, אנחנו נלך ונסגור עכשיו 7 הופעות בזאפ המחורות בחנוכה, וכאילו, ונלך למקום הזה, זאת אומרת, הם נורא חכמים, הם יודעים לעשות את הדברים האלה. אז מה שאני אומר זה שהאינטרנט זה אחלה והשטח זה אחלה. ביום שאתה רוצה קריירה שהיא לאורך זמן, ושאתה רוצה כאילו להיות יותר מגה ולהגיע באמת לקהל יותר רחב, קח את האנשים, קח את החברות הקליטים, קח את הרונית הרבליות, קח את החברה האלה שבעצם יבואו וידעו לעשות לך את כל הדברים האלה, לסגור אותך לפסטיבל ההוא, לקחת אותך, אתה יודע, יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות, אבל צריך אנשים שהם כבר בתוך הביזנס, שהם יודעים לנהל את כל הדבר הזה. למשל, הקטע של הפאבלישינג או של תמלוגים, זה משהו שהרבה אומנים חדשים לא מודעים אליו. ודווקא משם יכול להגיע להם הרבה הכנסה, ויכולים להגיע כל מיני הזדמנויות שהם לא חשבו עליהם. כן, אבל בשביל זה צריך להצליח. ואני חוזר על השאלה שלי. מה זו הגדרה של הצלחה? שישמיעו אותך, שיכירו אותך. לא, אבל יש הצלחה... אני לא מדבר על הצלחה אומנותית, אוקיי? נקודת המוצא שלנו זה שכל אחד באמת הוא היהלום הקטן שהוא חולם שהוא. בסדר? איך, מה באמת אומן צריך להקפיד בתחילת הדרך שלו על מנת שהיצירה שלו תצא החוצה ותבלוט החוצה? שוב, אם אנחנו מדברים על מה זאת הצלחה ואתה שם רגע בצד את ההצלחה האומנותית, האומנים צריכים להגדיר לעצמם מה הם רוצים. הם רוצים להיות מפורסמים, הם רוצים להתקיים בכבוד מהמוזיקה שהם עושים, שהם לא יצטרכו לעבוד בעוד עבודה, הם רוצים להופיע בחול, הם רוצים להופיע בארץ. אני חושב שחלק מהברכה שיש בעידן הנוכחי זה שיש הרבה מסלולים שונים שאפשר להגדיר אותם כהצלחה. זאת אומרת, הצלחה לא חייבת להיות רק מסלול עידן רייכל, נקרא לזה. זה יכול להיות גם מסלול J-Views, שהוא כמעט לא מושמע ברדיו בארץ, אבל הוא אומן עם שם בינלאומי, או בורגור, אם אנחנו נביא שתי דוגמאות לאומנים אלקטרונים שעושים מוזיקה ומצליחים בעולם. ונגיד Infected Mushroom זה דוגמה למשהו שהוא גם בארץ וגם בעולם, מגשר כזה בין שני המקומות האלה. אז השאלה, שוב, לאן אתה רוצה ללכת עם הדבר הזה? יש כאלה שרוצים רק נורא להתפרסם ויעשו גימיקים או ייצרו איזה משהו, אבל זה לא בכך יהיה לאורך זמן. ואם דיברו קודם על ההבדל בין פעם לעכשיו, מתי היה יותר קשה, אני חושב שהיום גם יותר קל וגם יותר קשה. כי מצד אחד, אתה יכול להגיע הרבה יותר בקלות לתוצאה מוזיקלית שהיא יותר טובה, יותר איכותית, יותר מושקעת. היום אתה יכול על ידי כל מיני מדריכים ביוטיוב לשחזר בדיוק את סאונד הבייס דראם מההקלטה שאתה הכי אוהב, למשל, ולשים מעל זה את סאונד הגיטרה מתקליט אחר. ואז השאלה, כשיש כל כך הרבה אנשים ורק באולם הזה רובם מוזיקאים שמתחרים איתך על תשומת לב, אז פתאום גם הרבה יותר קשה, כי יש המון רעש. אז אני חושב שבסופו של דבר אתה צריך לייצר משהו שהוא מעבר למוזיקה, וזה גם כולל את הצד הוויזואלי שלך, את הצד התדמיתי שלך, ויש כל מיני דרכים לעקוף את זה. תשמע, אפשר. יש כאילו אמנים, הרוב מבינים את זה כבר, אבל יש אמנים שעדיין לא מבינים שאם זה שיש אולפנים ביתיים היום ויותר קל להקליט,
וזה שאתה חוסך שם כסף, זה שאתה חוסך את הכסף על, אתה הולך לאולפן גדול ואתה מקליט את זה עם מפיק בבית, זה אומר שהתפנה לך כסף לעשות עוד קליפ. היום כל האמנים הצעירים שאני מכיר, הם לא מעיזים, הם אומרים לי, אנחנו רוצים השמעת בחורה בתוכנית שלך, והם אומרים לי, אבל אנחנו נעשה את זה יומיים לפני שיוצא הוידאו קליפ. אין דבר כזה שמוציאים שיר, וכאילו, ואין לו קליפ מושקע, והם ישימו עליו 15,000 שקל, 20,000 שקל, וזה הכסף שפעם הם היו אולי הולכים לאולפן גדול ומוציאים שם את הכסף, והיום כבר מקליטים את זה בבית ונשאר להם כסף. צריך להבין, ואתה יודע מה, יש דוגמה יפה דווקא משבוע שעבר, מקליפ שעשו לג'יין בורדו, חבר'ה שעשו קליפ אנימציה מדהים, שכאילו סבבה, ג'יין בורדו כבר להקה מוכרת והכל, ובאו החבר'ה לאנימטורים, והחליטו על דעת עצמם, בלי לקבל כסף, לעשות קליפ ללהקה, וברגע שהדבר הזה יצא, הפך לבאז רציני, 2 מיליון צפיות, פתאום השם שלהם, הם יקבלו עכשיו עבודה נונסטופ, ג'יין בורדו קיבלו את הקליפ הראשון שלהם, את הוויז'ואל שלהם, וצריך להבין שלפעמים, זה נשמע כזה קל, אבל לפעמים זה קורה, שאם אתה מביא באמת איזה קליפ עם רעיון מגניב, הוא לא חייב להיות קליפ אנימציה יקר, אתה יכול להיות גם רעיון כאילו מגניב, שפתאום זה יכול לתת לך את הפוש הזה, והרבה אומנים חדשים מבינים את זה היום, שאם אתה לא מביא ויז'ואל יחד עם השיר, האנשים היום הגירויים, אתה חייב כאילו לבוא ולקנות אותם, שיהיה שיר טוב, וקליפ מגניב, ושיהיה לו כל מיני מאפיינים ויראליים, ושאנשים ירצו לשתף אותו, צריך לחשוב על כל הדברים האלה, וזה אפשרי, אני לא אומר שזה לא... צריך גם להגיד משהו על ג'יין בורדו, שזה בדיוק ההוכחה לזה שתוכן מעניין, אחר, שונה, אומנותית, תופס. שהוא תופס את תשומת הלב, הוא תופס את תשומת הלב של המדיה הלא מסורתית, של המדיה המסורתית, הוא תופס את תשומת הלב של בני הנוער, לצד זה שהוא תופס את תשומת הלב של אנשים יותר מבוגרים. וג'יין בורדו באמת הביאו שפה, שהיא שפה ייחודית בכל דרך ובכל צורה, הם הביאו שפה ייחודית בעולם האמנותי, בעולם המוזיקלי, הם הביאו שפה ייחודית בעולם הוויזואלי, הם לא השתגעו, כל העטיפות שלהם נראות איזה שהן עטיפות ככה ציוריות במידה רבה, ולכן גם הקליפ שהם עשו הוא קליפ יוצא דופן, שבאמת פנו אליהם לעשות אותו, אגב זה קליפ שעובדים עליו שנה כבר, ועובדים עליו בישראל ועובדים עליו גם בחול, זה קבוצה שלמה של אומנים שעובדת לטובת ג'יין בורדו, כי הם תפסו את תשומת הלב בעניין האומנותי, בעניין הזה, הם באמת קבוצה מאוד מאוד מיוחדת, עכשיו ג'יין בורדו זה קבוצה שעושה דרך. יש לי שאלה לקהל. רק דקה אחת, הם עלו נגיד להופעת חימום אצל עברי לידר בקיסריה, הם עלו ללא תמורה כי הם ידעו שהם בעצם הולכים להשיג את האימפקט שנותנת הופעה בקיסריה, ועכשיו הם סוגרים שוני אחרי שוני, בלי למצמץ, זה סולד אאוט. אז עכשיו אני אגיד, לא משמיע אותי הרדיו, לא נשמור את זה לאחר כך. לא, כי זה קשור לזה, כי נתנו הרבה כלים, כולם, לא כלים, נתנו הרבה טכניקות, מה שפה נאמר. חסר פה משהו, חסר זה ראייה כוללת. מישהו מהקהל מוזיקאים הבין אחרי הטכניקות האלה מה הוא צריך לעשות כדי להצליח? אוקיי. Rest my case. לא, אבל עכשיו צריך ראייה. יש פה בעיה אחת, שיש המון דברים לעשות, וככל שזה, אמרת, יותר קל ויותר קשה, זה כאילו יותר קל וזה הרבה יותר קשה, כי יש הרבה יותר מה לעשות, ואתה לא יודע מה לבחור קודם, ופתאום תשקיע את המעט שיש לך בערוץ לעשות, להפיק איזה וידאו, וזה לא יעבוד. צריך ראייה כוללת, ובעצם צריך ראייה של מנהל שיווק. אבל זה סיכון שאתה לוקח בתחום הזה. הכל נכון, אבל צריך איזה ראייה. עכשיו, אומנים בדרך כלל לא מסתכלים בעיניים של מנהל שיווק, כי הם מקסימום מכירים אמרגן. והיום אין מקצוע כזה, אבל עשה לך הבעיות שבסופו של דבר צריך מישהו שיראה את זה כמנהל שיווק ויקיר וידע לתקשר. יש מקצוע כזה. יש מקצוע כזה. מה? יש מנהלי שיווק לא אומנים. אוקיי, בסדר. זה חי, קיים וגם בעולם הדיגיטלי, אבל בסדר. תודה על הנקודה הזאת. ויבוא אומן ויגיד, תשמעו, אני לא צריך את רונית ארבל, באמת, כל הכבוד לנדב רביד, אני לא שומע גלגלץ, גלגלץ לא מעניינים אותי, אני לא רוצה מישהו שעושה שיווק דיגיטלי ולא מעניין אותי לינקדאין. יש לי סנאפצ'אט, יש לי טוויטר, פייסבוק ואינסטגרם וערוץ יוטיוב, אני בכלים שלי יכול להשיג המון המון קהל מכל הפלטפורמות האלה. מסנאפצ'אט אני אביא ילדות בנות 14, מאינסטגרם בנות 21, מפייסבוק אני אביא את העממי יותר, ואני לא צריך את כל תקרת ה... תקרת הזכוכית שלו מאוד נמוכה, מאוד נמוכה של האומן הזה. הוא יגיע למקום מסוים ובזה זה ייגמר. הוא לא יכול לעבור את התקרה הזאת ולהיות רחב. ואומנים רוצים להיות רחבים, הם רוצים להצליח בכל הנגזרות, הם רוצים שכל המדינה תכיר אותם. כל הכלים שנתת עכשיו זה תקרת זכוכית מאוד נמוכה. אתה רוצה להתעקע שם, סבבה, זה עניין שלך. אתה רוצה טיפה מעל זה והרבה מעל זה, אתה חייב את אנשי המקצוע ואת הפלטפורמות המסורתיות. אבל זה בדיוק הקהל, אתה צובר לעצמך קהל מאמינים, נקרא לזה, followers, שיעשו את העבודה בשבילך, לא? יש דברים שאתה יכול לעשות לבד, וזה בדיוק הדברים שאנחנו מדברים עליהם בקטע של לך תעשה את זה לבד.
אבל לאט לאט גם צריך לזכור שנערמים עוד קשיים, כי למשל הפייסבוק בזמן האחרון התחילו לעצור את כל עניין הצפיות של היוטיובים, ואם אתה רוצה לפרסם פוסט בעמוד שלך, אז משהו כמו 2% מהאנשים שעשו לך לייק על העמוד יצליחו לראות את הדבר הזה אם אתה לא מקדם אותו בכסף. זה דברים שאנשים חייבים להבין אותם. אתה יכול לעלות את זה בפייסבוק, אתה יכול לעלות בווידאו פייסבוק, ואז זה לא עוצרים אותך. בסדר. זה, אם נכון. אתה מעלה את זה בעמוד העסקי גם. אבל אז בפייסבוק לא תקבל כסף. אבל זה לא צפיות על היוטיוב. אבל אז בפייסבוק לא תקבל כסף. אם הבאת 3 מיליון צפיות ביוטיוב והכנסת 3,000-4,000 דולר. אבל אתה חייב להחליט מה אתה רוצה. אתה רוצה כסף, או אתה רוצה להיות מפורסם, אתה רוצה שזה יגיע ליותר אנשים. אתה צריך לשים את היעד שאתה רוצה... אתה רוצה שלא ידפקו אותך, אבל אם אתה מביא... לא, אתה רוצה להציב את היעד. זה אותו דבר כמו שעכשיו אתה משקיע 30,000 שקל במשהו, אז אתה לא מרוויח את 30,000 שקל, אז זאת ההשקעה. אוקיי. זה עדיין, שוב פעם, צריך לקחת בחשבון את כל הדברים. זה לא שאני אומרת, יש את הדרך הזאת וזהו. יש אפשרות גם לקדם את היוטיוב שלך בפייסבוק בתשלום. יכול להיות שזה מה שאתה תעדיף לעשות, כי בסופו של דבר, שיש לך איזושהי יוקרה בעמוד שלך של 20 מיליון צפיות, כשזה לא מחולק לי לסרטונים בפייסבוק שאף אחד לא יודע על כמות הצפיות שלהם, זה גם משהו שהוא מאוד משמעותי, במיוחד אם אתה מגיע אחר כך, רוצה להראות את זה לגלגלץ, אתה רוצה להכניס את זה לאיזשהו קומוניקט על ההישגים שלך, דברים כאלה הם בסופו של דבר משמעותיים. צריך להיות מודע לדברים האלה. מי קורא את הקומוניקט הזה? למי יש זמן לקרוא? לאנשים שזו העבודה שלהם. אבל בסופו של דבר, אלה שלא מוזיקאים כאן, הם הקהל. הם לא זוכרים איפה הם שמעו את השיר, הם לא זוכרים אם הם שמעו את זה בגלגלץ, או חבר עשה לזה שר בפייסבוק, הוא נחשף לשיר, ועכשיו אני מכיר את ג'יין בורדו, כי שמעתי, אני לא זו, לא חשוב לי איפה שמעתי. בגלל זה אתה צריך לתקוף אותם מכל מקום, אתה צריך לתקוף אותם בפייסבוק, בלה בלה בלה, ואחרי שהם כאילו שמעו את זה ואהבו את השיר, צריך להראות להם את הסולנית של ג'יין בורדו, שזה צריך את גורי אלפי או את גיא פינס. מותר לי רגע להרוס את המסיבה? תהרוס? נניח שנשב פה עכשיו ועד שיצא השן לבן ונגבש כולנו ביחד תוכנית עסקית מעולה שמתאימה לכולם על איך להצליח, איך להשקיע את הכסף. אין דבר כזה. נניח, שנייה לצורך העניין, או לכל אחד, וגם אם כל אחד פה, והרי כל המוזיקאים שהרימו פה את היד נמצאים פה כנראה בניגוד להיצע של ההורים שלהם שהעדיפו שהם יעשו משהו קצת יותר בטוח, אז בסופו של דבר כנראה שגם אם אותם אנשים שנמצאים פה ישקיעו את הכסף על פי התוכנית העסקית, כנראה שהאחוזים של האנשים מתוכם שיצליחו יהיה די דומה לאם לא תהיה את אותה תוכנית עסקית. זאת אומרת, אנחנו בסופו של דבר גם בתחום שהוא מאוד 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 מסוכן, אם אנחנו מסתכלים על זה רק דרך העיניים העסקיות כל הזמן. אז איך צריך להסתכל על זה? מה האלטרנטיבה? אני לא איש שנכון לדבר על אומנות, אבל לפעמים גם צריך להסתכל על זה על אומנות, ולמצוא די ג'וב או לעשות דברים אחרים. אתה יודע, גם לעשות מוזיקה לפרסומות. לך אגב, גם אומנות פופולרית, כמו שאתה עשית, זו אומנות. כאילו, אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד, לא, זה לא. זה לא גבוה מספיק, או... זה, זו אומנות. מה שאני אומר זה כמו שאני אגב אומר. אבל אצלך, במקרה שלך, סליחה שאני עוד פעם הולך אחורה, היה גם פטנט, אוקיי? היה פטנט שהצלחת למצוא, וזה תפס. גם הטיימינג, גם הביצוע, כמובן הביצוע, סבבה, אבל גם הטיימינג, גם הרעיון. אבל באיזשהו שלב הוא הפסיק לעבוד, והיה צריך למצוא פטנטים אחרים, ולמזלי הצלחתי, אבל נעזוב את עצמי, אותי רגע, אבל אני אומר, מה שנדב אמר זה נכון, הסיכוי להצליח, זאת אומרת, האחוזים הם אחוזים נורא קטנים, אבל אני אומר, לפעמים גם צריך להסתכל על זה, אתה יודע, כמשהו, אתה יודע, בסקנדינביה הם הולכים לעבודה, יש להם גם זמן לעשות מוזיקה, לפעמים ממשיכים לעבוד בעבודה שלהם, הם מוציאים דברים, ואתה יודע, והם חיים את החיי אומן, ומתפרנסים עם משהו אחר, ואתה יודע, ויש פה הרבה מוזיקאים שאני מכיר, או אמנים, שגם עושים דברים אחרים. הצלחת באמת ברמות גדולות, הצלחת לפרוץ את הזה, בוא תתרכז רק במוזיקה. אבל אין מה לעשות, אין פה, זה לא סיפור, אין פה אגדות. קודם כל, זה נכון ב100%, אתי אנקרי, כל הסיפור של החיים שלה, מספר שהיא עבדה ונקטע חדרי מדרגות, עד ש, וריטה מספרת את זה שהייתה עושה בייביסיטר אחרי בייביסיטר, עד ש, כאילו יש האומנים, גם האומנים המאוד מאוד מצליחים, מספרים על הדרך שאותה הם עשו. אני רוצה רגע לדבר על אסטרטגיה ושנייה בעניין ארגז הכלים. אני עובדת בשלוש שנים האחרונות עם TYP, שזה הרכב של עברי לידר וג'וני גולדשטיין, שהוכתם ביוניברסל צרפת, ואנחנו עובדים עכשיו על עוד איזשהו פרויקט גדול שאנחנו לא חשפנו אותו עדיין, שהוא פרויקט בארצות הברית. ואני יכולה לתת קצת את הניסיון של מה שקורה שם בחברות התקליטים המסורתיות, הגדולות, כמו יוניברסל, שאיך הן בעצם מייצרות תוכנית עסקית. אתה מקבל לפחות 3 עמודים ראשונים בעניין הפריצה של אומן החוצה, שקודם כל ולפני הכל מתייחס לרשתות החברתיות.
קודם כל ולפני הכל במשך איזה חצי שנה עד שנה של עבודה, שאני מרגישה כאילו, אני קוראת לזה מתחת לקו, זה לא באמת מתחת לקו, אבל מבחינתם קודם כל רשתות חברתיות, social network מה שהם קוראים, ונותנים לך מפרט עצום של פעילויות בתוך הדבר הזה, איך ומה ולמה, וכולל וידאוים וכולל ליריק וידאו וכולל כל מיני דברים. הם גם מדברים על העניין הוויראלי, אבל הם לא מגדירים את זה כצורך. הם מדברים על ויראליות מסוימת, שנשיג ויראליות מסוימת, שנעשה בצורה כזאת. רק חצי שנה עד שנה, אחרי שזה עובד ברשתות החברתיות, כמובן אם זה לא פרץ בסטנדרט, אם זה לא פתאום גאה, מה שנקרא, הם מתחילים להוציא את החומרים לרדיו. ואז גם כשהם מוצאים את החומרים לרדיו, הם מתחילים בתחנות האזוריות. זה לא קיים בישראל, כי זה יהיה טיפשי להתחיל בתחנות האזוריות, אבל בעולם זה כן, זה כן קיים. הם מתחילים בתחנות האזוריות, והם בעצם מייצרים באז בתחנות, באומנים חדשים, מייצרים באז בתחנות האזוריות, ורק אז מגיעים לתחנות המרכזיות, ששם יש צורך להיכנס לפלייליסטים. גם בתוך הדבר הזה, הם כל הזמן בודקים מה קורה בטריטוריה שלך עם האומן. זאת אומרת, אם האומן הזה מצליח בטריטוריה שלו, אם החומרים הצליחו בטריטוריה שלו, יש אסטרטגיה שלמה. אני חושבת שאם אנחנו מנסים רגע היום לייצר אסטרטגיה לאומן מתחיל, יכול להיות שזאת תוכנית עבודה נכונה לעשות. לא לקחת את הרשתות החברתיות כנספח ל... אולי להתחיל מהרשתות החברתיות, לבנות שם איזושהי קרקע ראשונית, לייצר את קהל האוהדים שלך שם, ואז להתחיל להציף את הדברים למעלה ולא לעשות את הדברים במקביל. אופציה ראשונה. אופציה שנייה, לקבל החלטה שאתה מציף את הכל ביחד. אבל באמת לשבת עם איזשהו נייר עבודה ולהגיד מי אני, מה אני, מה אני רוצה, מה החומרים שלי מייצרים, לא כי אני רוצה להיות כמו, או כמו שזה הצליח או משהו מהסוג הזה. ואחרי שיש לך את זה, להתחיל לדייק את זה. אני חושבת שהתורה כולה היא בתמצית של הדיוק של מי אתה ומה אתה ומה אתה עושה. אני חושבת שבאופן אורגני זה נכון, זאת אומרת זה דרך נכונה, ואני חושבת שאם אני מסתכלת מהצד על הרבה מאוד לקוחות שאני גם רואה כאן את חלקם, בסופו של דבר זה באמת מה שקורה, כשצריך גם להוסיף את העניין של ההופעות שהוא חשוב והוא מצטרף לעניין הוויראלי ברמת החיבור עם הקהל. ברמת הבנייה שלך, בעיקר בשוק קטן כמו השוק הישראלי, ברמה של בנייה של להבין מי אתה ומה אתה, וכשנוי אלוש יזמין אותך לעשות קאבר לקייק ביי די אושן למשל, אז אתה תדע מה זה לעשות ביצוע לייב מול קהל. זהו, זה בעצם משהו שרציתי לחדד. אני מתאר לעצמי שאנשים שמתעסקים במוזיקה, זה קרה לכם יותר מפעם אחת שמישהו שלח לכם הודעה וכתוב עליה, אחי יש לי להקה, קח 5 דקות, אם אתה יכול להקשיב ולהגיד לי מה דעתך, אני מכבד כל דעה. זו דרך נכונה של אומן ל... זה לא דרך יש נכון. יש לי 600 הודעות כאלה שממתינות, לא, וכאילו לא, לא בגלל שאני אני, זה כאילו אם כבר הגיעו אליי, אז זה באמת מוזיקאים נואשים. מה? אבל, אבל אני מתאר לעצמי ש... האמת היא שאלה אם הגיעו הרבה מוזיקאים שהם שומעים מוזיקאים אחרים, שאני אחד שאין לו בעיה להגיד בפנים את זה. אני בדרך כלל בן אדם נורא נחמד, אבל אני אומר להם שכאילו אין אצלי, כאילו, יכול ביקורת בונה וזה, ואני אומר את כל האמת על מה שאני שומע, אין לי קטע כזה של ככה וככה. אז יש... הקטע הוא שהרבה לא יודעים לקבל את זה, הם באים בקטע כזה שהם גברים, כאילו, יש לך מה שתגיד אחי, הכל בסדר וזה, אני מוכן לקבל את הדעה. אז אומר לו, תשמע, זה לא מספיק טוב, זה לא מופע ככה זה, והבן אדם כאילו נגבר, הוא לא חוזר אליך. אז אני אומר, כאילו, צריך לעשות את זה, צריך לעשות את זה חכם, אתה רוצה כאילו שאני אקשיב לזה? לא, לא יודע, עוד פעם, תביא לי איזה ויז'ואל מעניין, תביא לי משהו כזה שימשוך אותי, כאילו... אתה יודע, לפעמים זה דווקא הגישה הזאת של לדחוף לך את הדברים, ובאמת הזמן שלנו לפעמים, אתה יודע, לשמוע את ה-20, 50 דברים שאני לפעמים מקבל בשבוע מאנשים, וזה לתוך הפייסבוק האישי שלך, שולחים לך וזה, אחים, אתה יכול להקשיב, יש כאלה גם שרק עכשיו התחילו להפיק, תשמע, יש לי הפקה, אתה יכול להקשיב. אז כאילו זה צריך להיות נורא חכם, וגם צריך לדעת לקבל את הביקורת הזאת, שאם כבר באת למישהו שעובד בזה, ואתה אומר לו, בוא תקשיב לדבר שלי, שתדע לקבל גם את האמת בפנים, שיכול להיות שאתה באמת לא שאני הקובע הגדול, אבל אני אומר, אם באת לשאלת אותי. מה שמוגדר שתשמע, לטעמי, אל תעשה מוזיקה. לא דיברנו על עכשיו, לא דיברנו על התקשורת, דיברנו על כל העניין הוויראלי, ובסופו של דבר, הדיגיטל של היום, הוא לא רק מול צרכני מוזיקה בבית. יש את וויינט, וואלה וכל האתרים. ולינקטון, נגיד. מה? ולינקטון, למשל. ולינקטון, כן, לא. אתם כלי. נכון. אז בעצם חלק מהעניין, אני חושבת, אני חוזרת 5 שנים אחורה, אני זוכרת שהייתה ועידת היינקן, והיה שם פאנל של מעצבים גרפיים, והם ישבו והראו בנוסטלגיה מרגשת,
תקליטים של אריק איינשטיין, ודיברו שעה על המנצרה של פינק פלויד, והסתכלו על זה בהרגב, והיה להם מבט של איך לקחו לנו את הדבר הנפלא הזה, את הווייניל הזה של הכך וכך סנטימטרים, ואני הסתכלתי מהצד ואמרתי, בונה, יש לכם פלטפורמה דיגיטלית, אתם יכולים לעשות עליה מה שאתם רוצים, בגודל אינסופי, אתם יכולים להשתמש בעניין של קליפים, דברים שלא היו לכם עד לפני כמה שנים. אני תמיד מגדירה את הלינקטון, את הריליס הראשון של המפגש עם התקשורת, כסוג של בליינד דייט, שיש לך משהו כמו 20 שניות במקרה הטוב, ליצור איזשהו רושם, להעביר מי אתה בשלוש מילים, באיזה ויז'ואל מגניב שיעביר לאיש התקשורת את הרצון ללחוץ ולראות מה אתה רוצה להעביר לו. את באמת מאמינה בזה? אני מאוד מאמינה בזה. את מאמינה בזה שהפרונט של הלינקטון משמעותי למשהו? כן. אני יודע שעבורי הוא משמעותי, בשמות לא מוכרים, עם הוויז'ואל מעניין. נכון. אבל אם זה בשחור, חלק מליצור בולטות, חלק מבידול. אם זה זמר או זמרת נוגה בשחור לבן, אין סיכוי שאני בכלל. ולפעמים העטיפה כאילו מכוערת, או עם איזה עיצוב כזה שלקחו בו שלכת מאיזה סטוק כזה, ושמו כזה עם איזה עיצוב מכוער כזה, אז לפעמים כשאני לוחץ פליי, איפשהו בתת מודע, זה משפיע עליי. שלכת זה אוברייטד ותמודות בשחור לבן, די. אני חייב להגיד לך על סינגלים מחול, את יודעת מה מחול, כי שם באמת הדברים תמיד זה. אם העיצוב הוא כזה, איזה משהו כזה זול, וזה נגיד איזה קטע דנס כזה. אתה יודע שאין בכלל בחול לינקטון. לא, עזבי כרגע לינקטון, דבר כרגע על עטיפה של סינגל, הרי אני לפעמים רואה בבלוגים עטיפה של סינגל, ולא יודע מה כתוב, הוא ילעיין וזה מעוצב כאילו שכונה. אבל יש לינקטונים בינלאומיים, ששם אפשר לראות את העטיפות של סינגל. לינקטונים בינלאומיים זה פלטפורמה שיווק, אבל אני לא מצליחה להבין, כאילו אם את באמת חושבת שהעטיפה של הלינקטון, זה חלק מהבידול, זה לא משנה אם זה בלינקטון או במקום אחר. אנחנו רואים את זה, אבל אנחנו רואים את זה. ככל שאמן יותר חדש, זה הרבה יותר חשוב. קודם כל רואים בסטטיסטיקות שברגע שיש לינקטון שיוצא עם קליפ, אנשים נכנסים כדי לראות. לא דיברתי על קליפ. לא דיברתי על קליפ, דיברתי בהמשך לשיחתך על ערגת הווייניל. אני מבחינתי מסתכלת על פלטפורמה דיגיטלית כפלטפורמה דיגיטלית עם כל האפשרויות שיש שם. אתה רוצה לשים קליפ, אתה רוצה להגיד משהו על כמות הצפיות שיש בערוץ יוטיוב של הבן אדם. אתה רוצה להגיד השקת מופע בחורה מתארח דודו טסה, לא יודעת מה. אפילו אם זה טקסט קצר, זה דברים שבסופו של דבר הם גורמים לאנשי מדיה הסגנון המוזיקלי או התוכן שכתוב שם רלוונטי עבורם, להיכנס פנימה וזה מגדיל את הסיכויים שהם יאזינו לשיר הזה, יאהבו, לא יאהבו, זה כבר סיפור אחר. אבל זה מגדיל את החשיפה. אני חושב שיעזור אגב בלינקטון אם תהיה חלוקה לפי ז'אנרים. יש, אנחנו נדבר על זה אחר כך, okay. דרך לינקמי. שאלות מהקהל. למדריך למוצר. רק שנייה, מה זאת אומרת חלוקה לפי ז'אנרים, למה הכוונה? זאת אומרת שכשאתה נכנס ללינקטון, אתה לא מקבל את כל הלינקטונים ללא... כן, אבל אז תחלק משהו לים תיכוני ותבוא לך מירי רגב ותגיד לך, אבל זה לא ים תיכוני, זה ישראלי. אז פתרנו את זה, פתרנו, יש פתרון, יש מערכת, תת מערכת בתוך לינקטון. תקראו לתת מערכת הזאת מירי רגב. והאמן עצמו קובע מה הז'אנר כאילו? זה גדול, אני רושמת. אבל האמן קובע מה הז'אנר, הוא אומר השיר שלי הוא ים תיכוני, השיר שלי הוא היפו. כן, זה לא שיר, זה לא לפי שיר. כל אומן יכול, אנחנו מגדירים כל אומן לפי, מאחר ובארץ ההגדרה של היא לא חד ערכית לסגנון מוזיקלי, אנחנו מגדירים עד שלושה סגנונות מוזיקליים לאומן. רוק ים תיכוני אלקטרון. רגע, אמרנו שאנחנו אירופאים ואתם פתאום נהייתם לי פה חפלה בחדר לידה. לא, רגע, איזה סגנונות? לא, ברצינות, שאלות מהקהל זה שאלות מהקהל. מה? אני אשלח לכם, אני אשלח לכם. יש לנו דף קשר, אתם יכולים להמשיך לדבר על זה ביניכם אחר כך, יש פה קהל. תעשו הדרכה לינקטון ונפרד. כן, אתה. אותי מעניין, אין ספק שאנחנו צריכים אתכם, אני מוזיקאי גם, אין ספק שאנחנו צריכים אתכם בתהליך שלנו להתפתח בתהליך. השאלה שלי זה מתי אתם צריכים אותנו. בעיקר ב-15 לחודש במע"מ. מתי אתם רואים, וואי, יש חסיות הזה, יש חסיות הזה, יש לו מיליון בוא לדבר איתו. מתי זה קורה שאתם מחליטים כל אחד? אז דיקלה ולינקטון צריכים אותך כשהם רוצים שתוציא את הסינגל, הם רוצים שתוציא את זה אצלם. ורונית צריכה אותך כשהיא רואה שכבר יש לך בשטח משהו ואתה כבר, ויש לך כמה שירים טובים והיא אומרת, וואה, אני יכול לעשות ממנו משהו וזה טוב לי וזה טוב לו. ואני צריך אותך כשאני אומר, וואלה, הוא הביא את הלהיט הזה ביוטיוב, או שכאילו יש לו איזה משהו טוב ומתאים לתוכנית שלי, אז אני רוצה להביא אותך כי אולי יבואו עוד אנשים להאזין בסופו של דבר, כל התעשייה הזאת היא סוג של מערכת אקולוגית
שכולנו קיימים רק בזכות האנשים שיושבים כאן בקהל. בדיוק, זה שאם לא מובן, כולנו נותני שירות, הרבה פעמים. וזו זכות לתת שירות. באמת, אנחנו, לא? אגב, אנחנו נותנים שירות מתוך אהבה למוזיקה. אוקיי, כולנו חוץ מרונית ארבל נותני שירות. מה? את לא משרתת את האומנים שלך? רונית ארבל בורט. עוד שאלות? שם. קוראים לו נדב. זה כינוי החיבה שלו. אבל נדב. תגיד איך קוראים לך, כי תשלח את הסינגל, זהו. כן, זה מהשורה השנייה. הרשימת הקטנה על הפרק של גלץ. אתה יכול להגיד שהיא קצת חעתית, לא כזאת משקפת מציאות. אתה יכול להסביר מה זו רשימת המתנה ומה זו מציאות ומה אמור לשקף מה? מדבר על הפלייליסט כאילו? כן, על הפלייליסט עצמו. אוקיי, למה הוא לא משקף? כי יהיה זמרים כמו נגיד שלומי שבת, השיר האחרון שנכנס לפלייליסט, בא, זמר, עלה... אתה מדבר על הטעם, אתה מדבר על הטעם שלך. אוקיי, אז מה למשל, מה למשל לא נכנס, לא יודע, מה למשל לא נכנס שהיית רוצה לשמוע ואתה שומע? שלומי שבת עתיד, אתם יכולים לשמוע אותו, מישהו אוהב אותו, מחפש אותו ביוטיוב, רואה שלומי שבת, מחפש דברים חדשים. גם מי שמחפש אותך ימצא אותך ביוטיוב, לא? אני לא צריך, אני מי שרוצה אותי, מוצא אותי. תראה, כמובן שיש פה עניין של טעם, סובייקטיבי. מוזיקה זה לא מדע מדויק, שאתה יכול לומר באופן אבסולוטי, השיר הזה יפה והשיר הזה לא יפה. ואני בטוח שאתה תמצא הרבה אנשים שיחשבו שהשיר של שלומי שבת הוא יפה. ויש גם אנשים שאוהבים את שלומי שבת והם עוד לא יודעים אם הם חושבים שהשיר הזה הוא יפה או לא יפה, והם צריכים את הרדיו בשביל שיחשוף להם את השיר כדי שהם ידעו אם הם אוהבים את השיר או לא אוהבים את השיר, או שהם בכלל ידעו שלשלומי שבת, שהוא אחד האומנים הכי מצליחים בארץ, יש שיר חדש. יש פלטפורמה לדברים חדשים, השאלה היא האיזון בין הדברים החדשים לדברים הישנים. אני רוצה לענות לך, מכיוון שאני כאן הכי ותיקה מאנשים שיושבים פה, אז אני רוצה לענות לך. גלגלץ עברה שלושה מפקדים. מפקדים? מנהלים? אוקיי, שלושה מנהלים. המנהל הראשון היה ילדת קובלנץ, אני לא יודעת כמה אתה צעיר וכמה לא, אבל המנהל הראשון היה ילדת קובלנץ, הוא בעצם התווה את כל הנושא של הפלייליסט, אוקיי? הוא בכלל הביא את בשורת הפלייליסט לישראל, לפני זה לא היו פלייליסטים, כל שדר וכל עורך השמיע מה שהוא רוצה. זו שיטה מסוימת שהוא הכניס מחול, היום השיטה הזאת היא נהוגה בכל תחנות הרדיו, לאו דווקא בגלגלץ, שתדע שאם אתה מתחיל את הקריירה שלך, אז שתדע שבכל תחנות הרדיו, לא רק בגלגלץ, יש פלייליסט, ואתה לא יכול להיכנס להיות מושמע בתחנה, בלי שעברת את ישיבת הפלייליסט. אז המפקד הראשון, מה שהוא עשה, זה בעצם הוא לקח דור שלם, אני יכולה להגיד את זה כי אני גם אמרתי לו את זה, ובעיניי כן, הוא לקח דור שלם של אומנים, שהצליחו מאוד בתקופתם, מחק אותם, כמו דנה ברגר, כמו ירמי קפלן, כמו דן תורן, וקידם את דור כוכב נולד שהיה בזמנו, כמו נינט, כמו שירי מימון, כמו אראל סקאט וכו'. זה היה אג'נדה שלו, ופספס גם אומנים. הוא פספס את היהודים, הוא פספס את אייל גולן, הוא פספס את מוש בן ארי. היו פספסים. זה לא אומר שהאומנים האלה לא הצליחו, הם הצליחו ובגדול. דרך השטח, דרך העבודה שלהם בשטח, כמו שבת בכל הפסטיבלים של השנטיפי ובכל הפסטיבלים של, איך קראו לפסטיבלים האלה שהיו בזמנו, בומבמלה וכו', ורכש את המקום שלו והיום הוא יקיר הפלייליסט, והיהודים עבדו והם גם היום מושמעים גם בפלייליסט וגם לא בפלייליסט, וזה לא רלוונטי, הם עובדים חזק מאוד בכל המקומות כי יש להם קהל. אחריו באה מנהלת נוספת שקראו לה דלית אופר, שקידמה יותר את הז'אנר של יהודית רבית ושל נורית גלרון שהלך קצת לאיבוד, ונדב, וזה לא בגלל שהוא יושב לידי כאן, הביא בשורה, בשורה אחרת לחלוטין. כל מה שאתה שומע היום ברדיו, בעולם של נצ'י ושל טונה וכל העולם של הראפ, הוא עולם שלא היה קיים עד היום בגלגלת.
אז יכול להיות שיש פספוסים לטעמך, אוקיי? בשיר כזה או אחר של אומן כזה או אחר. אבל רמת הסגנונות, כמות הסגנונות שקיימת היום בגלגלץ, שונה לחלוטין ממה שהייתה אי פעם. לכן אני יכולה להגיד לך, ואני כמישהי הכי ותיקה שיושבת כאן, יש פתיחות מאוד מאוד גדולה היום בגלגלץ ובעקבות גלגלץ, בשאר התחנות, לסוגי מוזיקה שלא היו עד היום. עכשיו, אני לא אומרת לך שאין פספוסים. אני לא אומרת לך שעוד איזה 5 שנים נגיד, אבל איך לא ישמיעו את הלהקה הזאת, תראה כמה היא מצליחה. או איך לא ישמיעו את עומר אדם ותראה כמה הוא מצליח, והנה היום הוא כן מושמע. יש פספוסים. לכל תחנה יש פספוסים, בכל ועדה יש פספוסים, זה עניין של טעם, כמו שנדב אמר. יושבת קבוצה של אנשים שיש לה טעם מסוים. כמעט ולא מפספוס. טעם קולקטיבי, כל אחד בקבוצה יש לו טעם אחר. כן, ויש סוג של הצבעה וכו'. עכשיו, אני לא אגיד לך, יש אמנים שלי שלא נכנסים, הרבה זמן לוקח לשירים להיכנס. זה חלק מהעניין שלהם, זה חלק מהאג'נדה שלהם. כשזה קורה לנו במשרד, אנחנו מנסים למצוא דרכים שהן עוקפות, דרכים שאו מוכיחות שזה מצליח וחבר'ה בואו שימו לב למשהו כזה או אחר כי יש לנו תחושה שפספסתם, או לחילופין אנחנו מוצאים את הדרך העוקפת, ויש היום המון פלטפורמות לעקוף ולהצליח ולהראות ולהוכיח ואז להיות מושמע בכל התחנות, בכל התחנות בכלל ובגלגלץ בפרט. אגב, אני רק אגיד שמה שיפה במוזיקה שיש מלא סגנונות ויש מלא ז'אנרים, ולא כל ז'אנר במוזיקה היום מתאים לרדיו, ואנשים לא מבינים את זה לפעמים, אומרים למה לא ניגנתם בפלייליסט את שגעת הרפת של ליאור נרקיס? למה אין דריפי יותר ברדיו? למה לא ניגנת את זה? כי וואלה, כי שגעת הרפת, זה שיר לקלאבים וזה שיר לחתונות, וזה לא המקום הראשון, או אפילו את תל אביב וחביב תל אביב, נגן אותו ברדיו על ההתחלה. אחרי שהוא כבר הולך ומתנגן בשטח ונהיה ממנו קטע, אז וואלה, אז אולי אפשר לנגן אותו ברדיו מדי פעם. אז יש שירים שיותר מתאים לרדיו בהפקה, בטקסט, במילים, ולפעמים אנשים לא מבינים את זה, אומרים, למה אתה לא מנגן את השיר הזה עם הדיסטורשנים? וואלה, כי זה לא מתאים לרדיו, תן לזה שזה יקרה בשטח. קח את אלה של היהודים, אני לא יודע מה, אני זוכר כשאני, וואלה, אני כבר זקן להזזל, אבל ניגנתי את אלה ברדיו אשל הנשיא כשהייתי תיכוניסט, כי וואלה, הייתי תיכוניסט שומע גנץ אנד רוזס, והדיסטורשן לא הפחיד אותי, וזה היה תחנת רדיו של הבית ספר, וניגנתי ומה אכפת לי, אבל בתחנות הרגילות לא ניגנו, כי זה היה כאילו רעש, ואז הם הצליחו, ופתאום נהיו מיינסטרים, ופתאום אפילו הדיסטורשן הזה של אלה לא מפריע לרדיו לנגן את זה. אז אני אומר, לפעמים כאילו יש תהליך כזה, וצריך להבין שלא כל אומן מתאים לפלייליסט להתחלה, ולא כל אומן מתאים לרדיו, ולפעמים זה באמת צריך להתחיל ביוטיוב או במועדון, או בכל מקום אחר, ואחרי זה לאט לאט, גם הרדיו שהוא קצת יותר, מה שנקרא, חנני בקטע הזה, מקבל אותו לאט לאט. דרך אגב, יש גם דרך להתאים שירים לרדיו. יש לנו הרבה פעמים שאנחנו מוציאים גרסאות. זה היה מחלה אגב של התעשייה כמה שנים עם אימון. גלגלת זה לא חזות הכל בסופו של דבר. אל תיחסו, אבל יש עוד שאלות. את. כן, היי. באמת מפתיע. דנה ליקבורניק. קטע, מה הסיכוי? השאלה שלי בעצם מאוד פשוטה. אני מרגיש שזה כמו ביצה ותרנגולת. אין הצלחה בלי השמעה ברדיו, אבל אין השמעה ברדיו ואין פלייליסט בלי יחסי ציבור. והרבה אומנים משחררים אלבום, אני יודעת באלבום הראשון שלי שעשיתי עם יוסי פיים, והלכתי למשרד יחד ענק של מורן פז, והוצאתי עשרות אלפי שקלים, וכמעט הגעתי לפלייליסט טיילר, בסוף זה לא קרה. השנה הקלטתי אלבום, עשיתי אדסטארט, ולא הוצאתי לינקטונים, לא החלטתי לבצבז טונות של כסף עד יחד. עשיתי את זה עם התחת של עצמי, והלכתי לפנים, ואני גרה מול גלי צהל, והבאתי לכם גיס שלי, ובאותו יום קוטנר השמיע אותי בגלגלץ בפעם הראשונה. וזה היה כאילו על דעת עצמי והלכתי, אז אני כאילו באמת שואלת, האם אי פעם אומן עבר פלייליסט בלי יחסי ציבור? הרבה פעמים. אני שכן. את אמרת. כולם אמרו כן. אבל נצ'י נצ' לא היה לו שום יחץ, הוא הביא את הדיסקים שלו לתחנה ותראי מה קורה איתו היום, קרו מלא. יש המון דוגמאות לאומנים שהצליחו ללא יחץ. אני רוצה לומר, אולי הנקודה הזאת של היחץ היא נקודה חשובה. בסופו של דבר אפשר לעבור פלייליסט בלי יחץ, זה לא איזה משהו שהוא מופרך. אנחנו בישיבה מקבלים את השירים, שומעים אותם. הרבה פעמים אחרי שהשיר מתנגן אנחנו מקרינים על הקיר עם איזה מקרן כזה צבאי ישן את הקומוניקט ששלחו לנו, ורק אז אנחנו רואים מי בעצם היחד שעומד מאחורי זה, ולא תמיד יש יחד, לפעמים אין קומוניקט. ובסופו של דבר מה שקובע זה השיר. יש
לצערי, בסופו של דבר יש מעט מאוד שירים שהם באמת מדהימים שתופסים אותך בהזנה הראשונה, ובסוף הבחירה נעשית בין הרבה שירים שהם טובים, שהם בין כזה, שהם בסדר, שהם טובים, טובים יותר, טובים פחות, אבל השירים המדהימים באמת, אלה שירים שאין התלבטות, אתה אומר וואלה, זה נכנס, זה שיר מצוין. אגב, אני יכול להגיד לך כמישהו מבחוץ שהגיע לגלגלץ ויעיד אפילו אור שהיה לי עוד לפני נדב, כמה ירדתי על גלגלץ בפייסבוק וזה עוד לפני על דברים מסוימים, וגם כאילו כשזה התחיל להשתפר בעיניי, אני רק יכול להגיד לך שהיום, שאם נגיד אם לא מכניסים משהו, שהיום נגיד יש את הרצועת לילה, ואני לפעמים נגן דברים שלא לא מנוגנים בפלייליסט, אבל נדב אחרי זה מסתכל עליהם ברשימה או כשהוא מקשיב לשידור שלי, ופתאום בישיבה השנייה או השלישית, אולי החבר'ה יעלו את זה שוב. ועוד פעם, לא רק התוכנית שלי, יש גם כל מיני תוכניות אחרות בערב שאומרים, וואלה ניגנו ווואלה היה תגובות, אני לפעמים נגן משהו וזה מדהים אותי שעדיין מתקשרים לרדיו, אבל תוך כדי שידור יש פתאום איזה שבעה טלפונים, מה זה הדבר הזה שניגנת? אז אני אומר, זה לא שכאילו הם, אוקיי, העלו בישיבה, כל החבר'ה לא אהבו. כמו שציצלו לך, אמרו לך שהיית מצוין וזה היה תוכנית של עברי. אה, אוקיי, נכון, כן. למה היית צריכה להגיד? כן, גם זה קורה. אבל אני אומר שכאילו זה לא קטע שמשמיעים אוקיי ונפסל. לפעמים גם אני יודע מהחבר'ה שאני מכיר היום בגלגלץ, שהם עדיין כאילו ניזונים גם עם מה שקורה ברשת, הם לא מתעלמים מזה. זאת אומרת, אז הם לא העלו משהו, אבל כן שהלך את השיר שלך וניגנו אותו פתאום בכמה אזוריות, ופתאום היה כמה יותר צפיות בפייסבוק או ביוטיוב, או אני ניגנתי את זה, או מישהו אחר ניגן, אז הם מסתכלים ואומרים, רגע, יכול להיות שפספסנו פה משהו. ופעם אני יכול להגיד לך שזה לא היה. הרבה פעמים זה היה התנסות כאילו, שאני כאילו ראיתי את זה ואמרתי, מה להזזל? אז אני חושב שהיום זה הרבה יותר פתוח והרבה יותר סיכוי אם אתה באמת נמצא all over, ואז אתה מתחיל להשפיע עליהם לא רק בשיר עצמו. והיא קיבלה תשובה. עוד שאלה? כן, שם. אני? יש לי שאלה לנוי. אתה אומר שבעצם אתה רואה את גלגלת ואת כל הדברים הישנים כחלק מאוד משמעותי מהקידום של האומן. האם אתה רואה בעתיד תקופה שבה הרדיו המקורי בעצם פחות חזק ופחות צריך אותו, ואתה יכול להתקדם כן בעזרת השיטות חברתיות? בארצות הברית הרי סטרימינג זה העניין. כן, סבבה. עוד פעם, יש שירים, ביוק שבוע שעבר ערכתי את נתן גושן, והשיר שלו באנגלית, מסתבר שיש לו איזה 80 אלף צפיות בספוטיפיי. וזה אמן, תודה, לא הוציא שם סינגל ולא זה. אז ברור שיש כל מיני כלים אחרים שמתחילים להשפיע. אבל אני חושב שבסופו של דבר, תמיד יהיה את ה... אתה יודע, זה כמו עם הרדיו נגיד, שאם גלגלת לא נכנסים עכשיו חזק לקטע הזה של הרשת, אז עוד שנתיים היו מוצאים את עצמם מאחורה. אבל נגיד היום אני עם היום מערי החומן, אנחנו מצלמים בווידאו את הביצוע שלו, או את השיר שלו, ואז זה עולה בעמוד של גלגלצ או ברשת. אז אני אומר, כולם מתחילים להבין שאם אתה לא תהיה שם גם, אתה תיעלם. ואם הרדיו לא יעשה את זה, אז אתה תיעלם. אז אני אומר, סבבה, יש ספוטיפיי, יש הרבה תחלופות אחרות, אבל עדיין אני חושב שאנחנו בתקופה כזאת שכולם ינסו להיות בכל המקומות כדי לא לאבד את הקהל שלהם. נדב, שמכונה גם זה, רוצה לענות לך גם על זה. אני חושב שאנחנו מנהלים פה דיון מאוד גדול על ארגז הכלים במאה ה-21, ובעצם אנחנו בתקופה שבה הסטרימינג שמשנה את כל תעשיית המוזיקה בעולם בשנים האחרונות עדיין לא באמת הגיע לארץ, ואנחנו רואים שהוא כבר נמצא בשנה שנתיים האחרונות בתנופה מאוד גדולה בארצות הברית, ויש כל מיני בדיקות שהראו שלמשל ג'סטין ביבר עם ההצלחה מאוד מאוד גדולה שלו, קרתה בגלל איזשהו באג באלגוריתם של ספוטיפיי. זאת אומרת, הוא היה מצליח, אבל בגלל שהבאג הזה שם דחף אותו להרבה אנשים בפלייליסטים, ואז זה העלה אותו... שהוא שילם שם כסף מלמטה, זה לא היה בדיוק באג. אבל ביתר רצינות... פרץ להם בסייבר. ספוטיפיי ב3-4 שנים האחרונות משקיעים המון כסף, יותר ממה שכולם פה ביחד, מיליונים של דולרים, בפיתוח אלגוריתמים שיעזרו לגלות לאנשים מוזיקה חדשה. זה שם נמצא העתיד שלהם מבחינתם, ושם נמצא האיום שלי כמנהל תחנת רדיו ישנה לצורך העניין. אבל יש לך עוד הרבה שלבי רגולציה בארץ בכל הנושא של הסטרימינג, עד שהאיום הזה באמת יהפוך להיות משהו. מעבר לרגולציה יש גם את השאלה של הלוקליזציה, זאת אומרת האם כשספוטיפיי יבואו לישראל הם רק ירימו מתג ויהיה אפשר לשמוע ספוטיפיי בארץ, או שהם יפתחו את האלגוריתמים שלהם שהם גם ידעו להתייחס לעברית ויגיירו את הממשק שלהם ויצרו פלייליסטים בעברית, או אם אפל מיוזיק יעשו את זה, לא משנה. אז יש פה עוד הרבה משתנים שהם לא לגמרי ידועים, אבל העולם הולך לכיוון הזה. אגב, הנתון הזה, השבוע התפרסם שתעשיית המוזיקה פעם ראשונה אחרי 20 שנה, יש גידול
לעומת 20 שנה שהיה בעצם קיטון בהכנסות ממוזיקה, וגידול משמעותי, כמעט 50% גידול בהכנסות נטו מסטרימינג. וזה קורה. אני רוצה להודות למשתתפות ומשתתפי הפאנל. רונית ארבל. נדב זר אביד. דוד פרידמן. דקלה דיין זילברשטיין ונוי אלוש. אני גם רוצה להודות לעצמי על כך שניהלתי דיון באמת אחד הטובים ששם, לא בואו לעזב. תודה רבה לכם. תודה.